שלום רב, אנו עומדים לראות את הגרלת הפרס הראשון בסך 1.5 מיליון שקלים. פרס זה מחולק בהגרלה הראשונה בכל חודש, אשר נערכת ביום חמישי. אתם עומדים לראות הגרלה אמיתית שנערכה בתאריך 7 באפריל, הגרלת 1.5 מיליון שקלים. הכדורים עולים ברצף. כל כדור מציין ספרה אחת מ6 הספרות המופיעות בכרטיס המנוי, והם קובעים למעשה מי ממנויי מפעל הפיס יזכה ב1.5 מיליון שקלים. הגרלות הפרסים הראשונים מתבצעות בשיטת הזכייה המובטחת. לאחר שעלה בגורל המספר הנבחר, בודק ומאתר המחשב את הזוכה. במידה ונמצא כי אין מנוי בעל מספר זהה לזה שהוגרל, נערכת ההגרלה מחדש עד למציאת מספר זהה למנוי פעיל. בשיטת הגרלה ייחודית זו זוכים בכל חודש עשרות מנויים בפרסים כספיים של עד 1.5 מיליון שקלים ובמכוניות משפחתיות. מנוי פיס. אבל כל המשפחה זוכה.